Че гафно, той друг ми дай. И на איפה הוא היה? בחוץ, מימין? הוא? אני לא הולך בכלל. אני רואה אותו. יש פה מישהו מימין, יש פה מישהו מימין. מת? אני רואה אותו. אני רואה אותו שנייה? מת. מת. הוא נעלם לי, אבל הוא היה בדיוק מעליך. איפה אתה, זין? אני רץ אחורה, שישמע אותי כזה. טוב, אני רואה, אני רואה, הם מגיעים, כן, הם מגיעים מלמעלה, יש שניים נראה לי. אני רואה אותם. אחד מת? לא, זה לא 40 מטר, הורדתי אחד. מישהו פה, מישהו פה. הורדתי אותו. מישהו פה. הוא למעלה. הולך פה מצד ימין. כן, כן. זה? יצאתי אליו? אאו, אאו. מת נראה לי. מת, כן. זה יכול לבוא. שומרים פה את הזווית. שומרים פה את הזווית. פה אני לא רואה. שילתי הוא פה שמאלה, זה אוהב? שמעתי איזה רחש? אולי לא, אבל... לא? קראתי את הקווסט, הוא היה פה. תראה איפה הוא היה, אחי. הוא יסתכל עליך. כן, יאללה, אין בעיה. תגידו שאתם מוכנים. כן, הוא פה, אבל... לא, יאללה, נראה. ראיתי. טוב, מת. אתה הרגת אותו, אה? אני לא הרגתי אותו. אז אני הרגתי אותו? וואו, איזה צליפה יש לי פה. מאחורינו, מת, אני מת. מאחורינו למעלה בגזרה. הרגתי אותו. באים אליהם מאחורה. רק תשאול עוד אחד. וואלה מייק, אבל עכשיו תגיד שאני יכול. מישהו בא מאחורינו. סקאב, סקאב. פלייר, פלייר. בט, הרגתי אותו. פלייר? כן, הרגתי אותו. פלייר? כן, כן, אני הולך לעשות לימוד. המחלית הכחולה, כן, לא, זה הוא. אני הייתי. אני הייתי. אתה לא בתקופה שלו? הרגתי אותו.
מלמטה? מלמטה, מאחורה. תגילה! תגילה הרג אותי. תגילה? אני אראה באוויר. מי שיבוא אליי פה, יאללה. הופה, הנה מישהו בא אליי. אחי, הוא בא אליי, הוא בא אליי, הוא בא אליי, הוא בא אליי. הוא בא אליי, הוא בא אליי. לא, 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 לא. הוא שבר אותי עם הפטיש, אחי, זה לא פייר. וואי. זה לא פייר, אחי. פגעתי בו 3 פעמים. איך? הוא נכנס למשרד? שתבין, עשו לי פאקינג אמבוש. Служивый! הנה, הנה. מה? הוא רץ להתמין, הוא רץ להתמין. כן, שרקתי אותו. אוקיי, יורים בי עליו. הוא רץ. אחד, אחד. הוא הולך ימינה. אופה, הוא רץ ימינה, רץ ימינה, רץ ימינה. אני כנראה או שעה או שזה 2, אבל לא נראה לי. מולנו, מולנו. איפה, איפה? מת. אחד מת. עוד אחד מת. כולנו על הרכבת. למעלה, למעלה. קראתי אותו? לא יודע. לא זז אפילו. מה אחי, שמעתי מישהו הולך. כן, כן, הוא מזכיר. משתעד. לא. וואי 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 וואי. אחי, הוא בצד השני. כן, כן, כן. בואי איתי, בואי איתי. היינו פה, פה, פה. ברש? סיימתי את זה, יש! הוא היה בשגר שם, אז... יש לו, קצת. אופה, יש פה מישהו, יש פה. אנחנו על חומה. אין. טוב, וואו. שבר אותי כמעט. זה לא שחקן שם, ממול? כן, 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 כן. הוא רואה את היציאה, הוא רואה את היציאה. בוא נציין אותו. הוא עשה לוט, הוא עשה לוט. אני עובר לך מבנה באמצע. הוא במבנה נראה לי. טוב. לא יודע אם זה עוד, יש עוד אחד. לא יכול להיות שזה היה, מה כל כך מהר הוא הגיע לפה. זהו. אני מזהה לפי המוזין הזה. בן זונה שכב עליך, זה חלוץ. מה זה ה... מה זה, זה פאשן שואו כאילו, אחר הזה שלחת לי? כן, מה הבעיה? לא, אני אסתכל. הרגתי עוד אחד? לא, בטח. לכיוון לך. אני בסקטון הקטן, זה המשכת. לא, הלכתי דרך האולדר. כאן? איזה זונה, אני פצוע אש!
תעשו שם סופרס פייר, אני בא אליהם מהצד. סופרס פייר. זה אני פה מתחתך, אלה אחת. אחד הרגתי, סוף סוף. איפה? היי, חטפתי כדור. הנה, צד שמאל, צד שמאל. הנה, הנה. יש, הורדתי אותו. הורדתי בו. הורדתי אותו. כן? פליז, תגיד לי שהורדתי אותו. בוא נשאר. יש! פאק, אחי, אני לא מוצאים את זה פה. הנה, הנה, הנה. זה הקרימון. אני זרקתי עליו. לא, לא, ראיתי אותו אבל, בוא נראה בטאסק רגע. מה נשאר? הרגתי אותו. איך קראו לבחור שהרגת? רגע, רגע, שקט, שקט. מי זה רץ פה? לא אנחנו. איפה, איפה, איפה? עם MBSS, אתם? אני יורה בו, אחי, הוא ברח. נראה לי, הרגתי אותו. הרגת את מי שברח? נראה לי, כן. מהצד של הסנייפרינג? כן, כן, דפקתי לו הדשוט. לא, לא, אתה הולך שם, אתה הולך שם? לא, זה אני, זה אני! זה אני, אתם רואים לי! לא, זה לא נכון. הרגתי אותו, הרגתי אותו, הרגתי אותו. או! כן. הוא היה עם MBSS? לא יודע, עכשיו אני בודק. הנה, הוא קם. הוא קם, הוא קם, הוא קם, הוא קם. מת, מת. הרגתי עוד אחד? הוא רץ, הוא התמין באמבולנס ורץ למסוק. אוי, הוא יכול לרדת למטה שם. נו, הוא אמור לבוא מפה. הנה, רגע, אני רואה אותו, אני רואה אותו. מת. טוב. אה, אני רואה אותו. הנה, שחקן, שחקן יצא החוצה. מת, הרגתי אותו? הוא פה, הוא פה בשמאל, בדלת, הוא פה בדלת, משמאל. לא, הרגתי אותו, זהו. זהו, זה בטח מספיק. עצור. תהיו לי על ההר פה. אחי, פה יש פה מישהו, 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 מישהו. הרגת בו? הרגת אותו, הרגת אותו. מה אחי, הראתי סתם, אין מצב, זה לא אני ואתה. עשיתי אלטף 10, אבל... בואנה, אשכרה שמעת את זה, אבל... למה אתה מפקפק? למה אתה מפקפק? כי עד שעצרת, אתה לא עצרת כשאמרתי עצור. נכון, לא עצרתי מהר, נכון, נכון, נכון. תהי זהות. הרגתי אותו? שקט, שקט. הרגתי אותו? שתי שחקנים, שתי שחקנים הגיעו. חדשים, שלוש שחקנים. אחד מת. כן, כן, כן. יצא. מת! בואי אליי. עמדתי פה מהצד השני, להציץ בו איכשהו. או, יש פה. פה זווית טובה. אה, אני רואה אותו, אחי. איפה? מת. צעדים מלמעלה או שהם מלמעלה? כן, יכול להיות, 100%. כן, כן, הוא למעלה. מת. טוב. טוב אתה, אחי, טוב אתה. הנה הוא, הנה הוא. מת. טוב. אז אני הולך. לאן אתה הולך? לישון. פשע. הרגתי אותו. בואנה, יש שם מלחמה, אתם שומעים את זה, כן? יש מלחמה, כן, כן. הנה, הנה, אני רואה אותו מולנו, מולנו. עובר, עובר. תהיו מוכנים? מת. אני רואה אותו. מת. הוא היה בקומה שלנו, מול, שחקן, סיימתי את השאמינג. עוד אחד הרגתי?
על הגב שלי? זה אני, אל תירא בי. לא, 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 אחד בא מטה. שיט. אחד, אתה רק אחד? בא מהגסטיישן. מהאוטובוסים. הנה, הוא רץ, הוא רץ. מת, הרגתי אותו. מהגב תשע. יש עוד אחד. צדים? פה בשיחים. ראיתי. מת?